ערב טוב ירוחם, ערב טוב קהל קדוש. מה דימונה? אה, גם דימונה פה, חשבתי שכבר טעיתי בכתובת. בסדר. אין, נשים, מה שלא תגיד להם יתקנו אותך, אתה לא יודע מה זה? ערב טוב ירוחם סלש דימונה. ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, המשך ישיר לחמשת השיעורים שלי מספר אורחות צדיקים בשער מדהים וחשוב, שער יקר וחשוב לחיים, שער שנקרא שער החרטה. אמנם זה רחוק ממכם השיעורים הקודמים, אבל מי שעוקב יכול לעקוב אחרי שיעור אחרי שיעור ולעקוב אחרי שיעורים מדהימים בדברים שלא ידענו, בדברים שלא ידענו איך או לא ידענו שהם קיימים בכלל. ואף על פי שטוב הדבר שמתחרט על הרעה, וזה השיעור שלנו היום, המשך לאתמול באשקלון, ואולי נלמד כולנו לשנות את נפשנו הפצועה שאנחנו מתייסרים עליה ביום ביום שלנו. וזה ככה, השיעור ככה של היום, חשוב מאוד קהל קדוש. מי שמרגיש את מה שנדבר יכול לשאול שאלות חופשי, נשתדל גם לענות עליהם. השיעור של היום זה אדם הפכפך. השיעור של היום זה אדם מבולבל. השיעור של היום פה בירוחם סלש דימונה זה על אנשים שהם עושים מעשה ומתחרטים, או שאף פעם לא מספיק להם ורוצים יותר בחיים, או שהם עושים ואז מצטערים שהם עושים. ואורחות צדיקים מביאים, ואף על פי שטוב הדבר שמתחרט על הרע, טוב להתחרט על רע. טוב הוא לאדם להעמיד עצמו שלא יצטרך לשנות ממנהג למנהג וממידה למידה. לפני שאתה מקבל החלטה, זה השיעור שלנו היום, תחשוב האם אני סגור עליה, שמא אני לא אתבזה בעיני האחרים, שמא אני לא אפסיד מזה, שמא אני לא יצחקו עליי מזה, שמא אני לא אבכה על זה. לפני שאתה מחליט החלטה, אומר אורחות צדיקים, גם אם ייקח לך שבוע, חודשיים, תדאג לדבר אחד, תדאג שאתה סגור עליה, הרמטי מכל הכיוונים, אם לא אתה הראשון שתבכה ואחרים יהיו אלה שצוחקים עליך. אומר אורחות צדיקים, מה זה ממנהג למנהג? אתה רואה בן אדם חוזר בתשובה, מתלהב, מה זה מתלהב? מגדל פאות, אחרי שבועיים אתה אומר לו איפה הפאות? אומר לך, למנהג הספרדים לא צריך, טוב חיים שלי. אז אתה עכשיו לפי מה הולך? אומר לך, יש לי רב ספרדי בירושלים, אין לו פאות, אני לא צריך פאות. אתה רואה אותו אחרי שבועיים, שלוש, אתה רואה אותו מגדל פאות עם כובע של נחמן, מאומן. אתה אומר לו, אחי, מה נשמע? אומר לך, אני באורות. מה קרה? הייתי באומן. ו? אני דלוק. על מי? על רבנו. חיים שלי, השם ישמור אותך. לא עוברים חודשיים, אתה רואה אותו עומד עם דוכן, מניח תפילין למישהו? אחי, מה קרה לפאות התקצרו? לא, לפי הארי. ומה קרה? יחי אדוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. מה יש לך באמא שלך? אני חבדניק. טוב, כפרה עליך, חבדניק, בסדר. לא עוברים כמה ימים, אתה בא רואה אותו, משתתח בקברי צדיקים, עושה תעניות, מה קרה? מה יש לך? טוב, צדיק נסתר, מה נגיד לו? אחרי חצי שנה אתה פוגש אותו, אתה מסתכל עליו, אתה אומר לו, זה אתה? כן, אומר לך. מה קרה? מה זה הכיפה הסרוגה הגדולה על הראש, הפאות האלה עבוד? אומר לך, התחלתי לזרוק אבנים על ערבים. אני מתנחל. חכה. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך שבעיני אנשים אתה מתבזה. זה לא שאתה מתחיל מכיפה סרוגה ואתה מתקדם ואז כיפה כתיפה ואז שחור לבן,
זה התקדמות שהיא טובה, זה הדרגתיות, זה לא כמו חס ושלום, חס שלום, אני מכיר אנשים, מבזים, בחורות מבזות בחורות. היא אומרת לה, כאילו, אם את כבר מחליפה מלתחה, למה חצאית קצרה, כאילו? נכון שהיא צודקת, אבל את רואה אותה בשלבים. את רואה אותה שכבר היא קונה חולצה סגורה פה, אבל גופיה קצרה. אומרת לה, כבר קנית, תקני ארוכה. לא, זה קשה לי. אוי, זה. חבל, נכון, חבל, אבל זה בשלבים. ברור שצריך ארוך, לא צמוד, לא זוהר, לא זועק. ברור. אבל זה לא נקרא הפכפכה. זה לא נקרא שמשנה ממנהג למנהג, זה מתקדמת בתשובה. פשוט יש אנשים שאתה רואה אותם בחיים, מבולבלים. אף פעם אין להם החלטה שעליה הם עומדים. ואומר אורחות צדיקים, זו מידה מאוד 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 לא טובה. וזוהי תכלית הטוב לא לשנות. ללכת ישר ויציב ונכון וקיים וישר ואהוב. מי אהוב? מי שישר. קיים, חביב, ונכון. אם אתה מתנדנד, אז אתה לא אהוב. אתה לא יכול להיות אהוב. אתה רואה אישה, בבוקר הרבנית שלה זה הרבנית ציאני. בערב זה הרבנית ברבני. כמה בצהריים, אומרת לך, הרב שלי עכשיו זה הרב אלמוני? יום אחרי החלטתי שהרב שלי הקבוע זה פלוני. בסוף, את תישארי בלי רב ורבנית, תישארי בסוף, חזרה חילונית, כי אין לך קו. אדם צריך שיהיה לו קו. זה הרב שקידם אותי, זה הרב שמקדש אותי, זה הרב שנותן לי הצעה טובה, זה רב שאין לו אינטרסים, זה רב שמבין אותי, זה רב שמדבר אליי, זה רב שבגובה שלי, זה רב שבדעה שלי, זה רב שיכול להכיל אותי, זה רב שמבין את היצר הרע שלי, זה רב שמרים אותי, זה רב שמחבק אותי, אבל גם נותן לי בוק שמגיע לי. אתה הולך עם קו אחד, אתה תגיע רחוק. אבל אם אתה בא לפה, אם אתה אומר, לא, זה לא מתאים לי מה שהוא אמר, אז זהו, אני אחפש מישהו אחר. אתה לא רואה מישהו אחר שאומר אותו, וואו, נדלקתי עליו, הרב שלי זה הרב חדש, רב פלוני. אחרי חודשיים הרב הוא אמר משהו, לא, אני אומר, זה כבר לא הרב שלי. ובסוף אתה צ'ק בלי כלום. למה? אתה רק משנה. אתה מחליף מנהג, מנהג, מנהג. אתה לא עומד במקום אחד. וזוהי תכלית, אומר האורחות צדיקים, שיחשוב בנפשו ויברור המנהג והמידות הטובות ולהניג נפשו בהן. אל תתבלבל. בכל דבר, החלטת לסגור את עצמך על בית ספר, שם אני לומד, זהו. אחרי שבוע אומר לך, יאללה, שמעתי שיש בית ספר יותר טוב, איזה, למה סגרתי שם? קנה אוטו, אומר לך, איזה מטומטם, למה מיירתי, רציתי משהו אחר, למה לא? ושום דבר הוא לא שלם. אין לו שלמות בשום דבר בחיים, אין לו לקבל החלטה בחיים. הוא בן אדם לא שלב, הוא בן אדם מבולבל, הפכפך, מתוסכל, מתוסבך, מטומטם. ואומר אורחות צדיקים, זו מידה רעה. זה גנאי אצל אנשים, רואים אותך, צוחקים עליך. אבל יותר מזה, אתה בעצם פה בוכה עם עצמך. ויחשוב על כל מה שיעשה. אם יוכל לעמוד בו, אז יתפוס בו. אתה יודע שאתה הולך לעמוד בזה? תפוס בזה, אל תשחרר. אל תצטער, אל תתחרט, לך עם זה עד הסוף. קיבלת החלטה, אני הולך עם זה, לך עד הסוף. החלטת להגיד משהו, תשלם עם זה, שקללת, חשבנת, לקחת 100 צעדים קדימה, ראית את הנולד, עשית את זה, לך עם זה. אל תחזור בך. אם יוכל לעמוד בו, אז יתפוס בו. ואל ידלג ממנהג למנהג, כי מידה מגונה מאוד עם מישהו הפכפך. והוא נבזה לפני העולם. אפילו הוא קופץ ממידה טובה למידה טובה. כי אין ממשות בענייניו, ואין לסמוך עליו. אישה יוצאת לשידוך עם גבר. והיא קולטת עליו שהבן אדם יום אוהב, יום כואב. יום מאוהב, יום מאוכזב. יום עונה לה, יום לא עונה לה. בבוקר קורא, כותב לה, אני כתוב לך את הירח. בלילה מוציא לה כוכבים.
כן. היא בטח מדימונה. רבותיי, אני רוצה לשתף אתכם בשיעור הזה שהוא מיוחד בשבילי. בואו נראה מי זה אדם שהוא מתוסכל ואיך מתקנים את זה. עכשיו, לדוגמה, אמא, לא בא לי טיול שנתי. אני סובל באוטובוס, אני מקיא. אני ממש סובל, אמא, את אוהבת אותי? כן, כפרה שאני אמות עליך, מה? אמא, מחר תגידי למורה שאני לא מרגיש שאתה רוצה שער בבית, אני רוצה לישון. אני אעזור לך בבית, אני אקפל, אני אעשה לך הכל. טוב. בטוח מה מי שאתה לא רוצה לך לבין, אמא, אני לא רוצה, אני סובל. אני גם לא אוהב את האוכל שם, זה אוכל כזה, זה קופסת שימורים וזה, והמורה שמרונית הרגה לי את הנפש. טוב. מגיע שעה 8, ההסעה יוצאת, הילד לא מגיע. הוא מתעורר בשמונה ורבע. אמא, אה? הטיול. מה הטיול? אמא, למה לא אמרת? אבל אמרת שאתה לא רוצה. מה לא רוצה? כולם נסעו ואני לא אסע. טוב, תמתין רגע. הלו? ניסים, שלום, מדברת אמא של פלוני. ההסעה יצא? לא. יופי, הבן שלי רוצה לבוא. ההסעה לא יצא לך. אמא, לא בא לי. אבל אתה לפני שתהיה אמרת שאתה רוצה. לא, לא, ההסעה עוד לא יצא, לא. ממתינה לך, אתה רוצה? לא, אמא, לא, לא, אני לא רוצה. בטוח? בטוח. ניסים, סליחה, כבוד המנהל, הילד שלא רוצה, אתם יכולים לצאת. אה, יופי. אחרי רבע שעה. אמא, אני הייתי רוצה לנסוע. עשה, נסע. יושב מבוס, בוכה. אומר אורחות צדיקים, זה הפכפך. זה צריך לטפל בעצמו, אם לא, הוא יהיה מסוכן. מכירים את אלה שמעדיפים רכבת לפעמים על האוטו? מכירים? יושב ברכבת, אומר לך, יאללה, איזה ריחות, והמזוודות, אללה, ואני בא לשמוע מוזיקה, אללה, אני מה, אני מעשתי ברכבת, מה חטאתי, אני מטומטם, אני... אומר, נגמר, אני חוזר הביתה, אני נוסע רק עם האוטו מחר, אני לא עושה את הנסיעה הזאת, פעמיים בשבוע, אני לא עושה אותה ברכבת, חלס, רוצה את הפרטיות שלי. לרדת לרכבת, לעבור זה, לעבור זה, לעבור את זה, לעבור בידוק, לעבור קרטוס, לעבור זה, מונית, חלס. יומיים אחרי נוסע אותה נסיעה, עולה על האוטו. תאונת דרכים, פקקים. האוס כותב לו עיכוב של 18 דקות. ואז הוא יושב ואומר, יאללה, אין כמו רכבת. חבל, לא נסעתי ברכבת, אין פקקים, אין כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הפכפך. אדם עכשיו מסתכל על הרצפה של הבית, אומר לאשתו, בא לי להשתדרג, מותר לו? זה הפכפך? שינה את הבית, עשה משהו שיש איטלקי, ספרדי ומקסיקני. אחרי שהוא שינה, הוא מסתכל ואומר לה, הייתי מחזיר את הקודם. זה הפכפך? זה אבל. זה הפכפך. הוא לא מרוצה ממה שיש לו. נפשו מתהפכת עליו. הוא לא מסופק מכלום. אבל אחרי שהוא שינה את הרצפה, לא מוצא חן בעיניו. הוא אומר, וואלה, לא יצא יפה. בא לי משהו אחר, אני איך לבחור. זה הפכפך? לא, זה אדם לא החלטי. הוא פשוט לא בא על החלטה. הוא תמיד רוצה לקפוץ מדבר לדבר אחר, הוא לא מסתפק מה שיש לו. אני מכיר אנשים, כל חצי שנה משפצים את הבית. כל חצי שנה הוא משנה משהו בבית. כי לא טוב לו. כי לעולם הזה אין סוף. הוא לא מסופק. הוא מתוסכל. החיים שלו לא חיים. אומר אורחות צדיקים, אדם שקופץ מדבר לדבר. תמיד רוצה עוד משהו, ועוד משהו. יש לו רכב חדש הכי יפה. רואה אחד יותר חדש, רוצה אותו. הוא תמיד רוצה לקפוץ למשהו טוב יותר, ועוד טוב, ועוד טוב, ועוד טוב. אומר אורחות צדיקים, דע לך זה רע לו. הוא לא מסופק. הוא לא מסתפק. הוא מביא אישה הכי יפה בעיניו. הוא מה? אומר לחיים שלי, את החיים שלי.
את החיים שלי ואת החיים שלי. ואת הכי יפה ואין כמוך ואת מהווה. לא עוברים חודשיים, חברה שלה באה מאיזה מקום, הוא מסתכל עליה ואומר, יאללה, תראה מה זה, יש לה חברה יותר יפה. בהנחה שהוא השיג גם את החברה שלה, אחרי שלושה חודשים הוא רואה את החברה של החברה שלה. הוא אומר, יאי, אם הייתי יודע שיש חברה שלה. אומר אורחות צדיקים, אין, לא מסתפק, לא מסופק, מתוסכל. זה אחד, מה לא תיתן לו, לא טוב לו. מה לא תקנה לו, לא מספיק לו. אבל יש יותר גרוע ממנו. שמתחרט ומתהפך ורוצה בחזרה את מה שכבר איבד. נראה לי בעלך לשעבר, נראה לי הגרוש שלך, עם חבל. אם הוא שומע את מה שאת אומרת, הוא מתעבד עוד שתי דקות. רבותיי, מי יכול להסביר לי בקצרה מה ההבדל בין אדם הפכפך לבין אדם שקופץ ממידה למידה, מדבר טוב לטוב, ששתיהם רעים. ההוא שקופץ מטוב לטוב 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 לטוב, תמיד רוצה יותר טוב. קנה שעון, אומר וואלה תראה יש פה שעון, תמיד הוא רוצה, הוא לא מסת... אני מכיר גברים, וואלה שמדי, לא דתיים, לא דתיים. התאווה, היצר קיים בין דתי בין לא דתי, אנחנו בני אדם. אני מכיר אדם לא דתי, נשוי 40 שנה, אומר לך אני אוהב את אשתי כמו שאהבתי אותה אתמול. לא מסתכל בחוץ, לא מעניין אותי, אני מסתפק במה שיש לי. האדם הזה, אתם חושבים שהוא מאושר או מתוסכל? למה הוא מאושר? כי הוא מסתפק במה שיש לו. אני מכיר אדם, גר בבית, מספיק לו הבית שלו. אני מכיר אנשים, יד ראשונה, שנת 2008. 12 שנה עם אותו אוטו, הוא אומר לך עד הקבר. כן. הוא יבקש את הכיסא של הנהג איתו בלמטה. הלוחית רישוי זוכר אותה אוטו מתעודת זהות שלו. כן. אומרים לו, טוב, בוא תשדרג, משהו, אנדרואיד, מגע. אומר לך, נשמה, אני מגע נוגע רק בילדים, שלא צריך מגע, עזוב אותי מגע. זה אדם שהוא מתוסכל או מאושר? היום יש כל שנה יוצא אייפון חדש, נכון? אתה רואה את חצי כדור, עומד בתור 40 שעות, כדי להחליף לאייפון שיש לו מצלמה אחת יותר מהקודמת. והוא משלם עליה אותו מחיר. הנה בבקשה, עכשיו עוד שנה יצאו 4 מצלמות, אחר כך 5, אחר כך כל הגב של הטלפון יהיו רק מצלמות, כמו שטן. והוא כל שנה משתדרג. הוא אדם שהוא מתוסכל או לא מתוסכל? מה זה, האמא שלה מתוסכל. ואני מכיר אנשים עד היום עם, עם האריקסון, אין, לא, לא מוכרים בטריה ומתן שלו, הוא עדיין איתו. יש לו נוקיה אבנים, אתה יודע נוקיה אבנים? זה נוקיה 6100. אתה זורק מקומה עשירית, אתה באמצע שיחה, נפל לך? נפל מקומה עשירית. למטה הבחור שדיברת אומר לך, נו מה קורה, אלו, למה אתה לא עונה? לא נשבר. כמו אבן, לא נשבר. מי לדעתכם יותר מאושר? ההוא שמסופק ולא קופץ ממקום למקום, מנהג למנהג, מידה למידה. דבר ודבר, לא משנה בדבר, או שזה שמשתנה כל 5 דקות. אז אורחות צדיקים רוצה להגיד לנו, רבותיי, רבותיי, אני רוצה ללמד אתכם משהו. היום דיברתי עם בחור שאני מאוד אוהב. הוא מעיד על עצמו, אומר לי, הרב, אני הפכפך מלידה. אני הפכפך כרוני. אני, השם שלי זה פלוני הפכפכון. אני מר הפכפכתי. אני השלמות של המילה הפכפך. אבל מה הפתרון לזה, הרב? קודם כל, לדעת שאני חולה במחלה של ההפכפכות. אני חולה במחלה של ההסתפקות. לדעת לעצמי
שמה שלא יהיה לי, אף פעם לא מספיק לי. אני אוהב שינויים, אני אוהב אתגרים. אני לא עומד במקום 5 דקות בחיים. שלב ראשון, אני יודע שאני חולה. אני יודע שזו מחלה גרועה ביותר. ספר השתפכות הנפש של רבי נחמן מברסלב. ספר השתפכות הנפש כותב שהמחלה של הדור היא מחלת הנפש, והיא יסוד ושורש כל המחלות שבעולם כולם. כך היום בחורה צעירה שכל רבע שעה מחליפה גבר, מחליפה תמונה בסטטוס, מעלה עוד סטורי, עושה עוד שינוי ועוד שינוי, זו בחורה מסכנה. היא לא מסופקת ממה שיש לה וממה שהיא בעצמה. היא כל הזמן צריכה להשתדרג, להתחדש, לעדכן, להתעדכן. זו בחורה שיש לה חיים, אבל הם לא חיים. זה חיים אומללים. אישה מאושרת, זה אישה שאין לה אפילו תמונה, אין לה אפילו את הטלפון. היא לא מחפשת מי התקשר, תשומת לב, למי לחפה, כלום. טוב לה במקום שלה. כיף לה עם הבעל שלה. טוב לה עם הילדים שלה. לא משעמם לה. מה שיש לה, מספיק לה. אישה כזאת לא תבגוד, לא תבקש, לא תשרח, לא תדרוש, לא תתחצף, לא תחפש, לא תחליף, לא תעוף לך. זו אישה לנצח. אבל אישה שבבוקר קמה עם רצונות, ובערב הרצונות משתנות, וכל פעם יש לה רצונות לתחלופות, וכל פעם רצונות חדשות, וכל פעם עוד ועוד, והיא לא מסתפקת בכלום. אומר הקדוש ברוך הוא, החיים שלך זה חיי מסכנות. היא מסכנה. מה תגיד אתה? גבר שכל הזמן רעב לראות ותאב, לראות ותאב לעשות דברים שהוא לא רגיל בהם, הוא מסוכן. הגבר הכי לא מסוכן בעולם זה גבר שהוא יציב, הוא לא מתנדנד, הוא קיים, הוא לא נעלם, הוא נכון, הוא נבון, הוא חכם, הוא ישר, ואחרי כל זה הוא אהוב ומקובל. מי הוא מתוקן? מי הוא אדיר ומקובל? מי שיציב ונכון וקיים וישר, הוא אהוב. אתה יודע שאתה הפכפך, זה שלב ראשון במחלה. שלב שני, אומר רבי נחמן, צא ליער, צא להתבודד, צא למקום של מים, תבכה להשם, תגיד, אבא, אני חומר ביד היוצר. אתה יצרתי, אתה יצרת אותי, אתה בראת אותי, אתה יודע מי אני. אתה בוחן כליות ולב, אבא, אתה יודע, אתה יודע מי אני. אבא, אני מתחנן אליך, תן לי אומץ לקבל החלטה נכונה, תן לי את הכוח לקבל החלטה בלי לחזור בה. אבא, אני רוצה לקבל החלטה וליהנות ממנה. אבא, אני רוצה לקבל החלטה ולהיות שלם איתה. כל הבנות המסכנות שכל היום מחפשות יחס ותשומת לב ומסכנות ונופלות, זה ילדות הומללות שהן לא יציבות, הן הפכפכות. ילדה שיודעת אני שווה ערך, מגיע לי את הכי צדיק, מגיע לי את the best, מגיע לי דוז פועה. לא מגאווה, אני יודעת מה אני שווה, אני יודעת שעשיתי תשובה שלמה, מחקתי את העבר שלי. למה רחב קיבלה את ממשיכו של משה רבנו? רחב עבדה 40 שנה בפריצות. כל מי שהיה לו כסף לבוא עליה היה משלם והיה בא. איך אחת כזאת מקבלת את ממשיכו של משה רבנו יהושע ויוצאים מנה 10 נביאים? כי רחב מחקה את העברה וידע שמגיע לה את הטוב ביותר. קהל קדוש ירוחם,
מחלת הנפש היא המחלה הכי גדולה בעולם. מי שחולה בנפשו מפרק את הבית, את הילדים שלו, את הבעל שלו, את כל החיים. תדעו לכם, מי שרוצה לטפל במידה הזאת, שפה טענה גברת שזה כמעט רוב העולם כאלה, כולם כאלה באופי שלהם, זה לא נכון. יש אנשים בודדים אמנם, אבל יש יציבים, הולכים בדרך ישרה בחיים. הטיפול הזה קודם כל לדעת, אני חולה, זה מחלה. יש אנשים, הוא שנה הוא חיכה למשהו, איך שהוא קיבל אותו, אחרי שבועיים לא טוב לו איתו, זה לא מסופק. ואז פתאום באו, אני מכיר אנשים 26 שנה רווקים, איך אני מוכן לעשות כל כדי להתחתן, איך שהוא מתחתן אומר לך בא לי להיות רווק, מתגרש הופך להיות לבד, אומר לך אי אפשר בלי זוגיות, תחתן. זה אחד שיכול להתחתן מתגרש 30 פעם, אין לו שמחה בחיים, הוא לא מסופק, אין לו שמחה מהילדים, מהאישה, מהחיים, מהבעל, מכלום. לא להיות מסופק זה להיות מתוסכל. איך אנשים בונים בתים לילדים? כי הוא בעצמו מסופק מהחיים. שהוא מסופק אז הוא לא מחפש אטרקציות. הוא יכול לאסוף, לשמור בצד, טוב לו עם מה שיש לו. אבל אם הוא לא היה מסופק, והוא לא מסופק מכלום, הוא יבזבז ויקנה ויקנה ויחשוב שזה ישלים את הנפש שלו. הוא לא יודע שזה לא, אף פעם לא ייגמר. תמיד יש מה שמשתפר, תמיד יש מה שאפשר לשדרג, תמיד יש חדש יותר, יפה יותר, נוצץ יותר, זוהר יותר, חדיש יותר, חזק יותר, אבל זה לא נגמר. ובסוף כלום לא נשאר, לא לך, לא לילדיך, רק תסכול שבנפשך. איזה כיף זה להיוולד להורים מסופקים. איזה כיף זה שאתה אבא מסופק לילדים. איזה חשוב זה לעבוד עם ילדים על סיפוק עצמי, שמסופקים מעצמם, ממה שיש להם. יש לו כוס מים, מסופק מזה, שי. בא לו זירו, הוא אומר זה כבר חסד משמיים. יש ילדים, אין זירו בארוחה, הוא לא אוכל אותה. לא להיות מסופק זה תסכול לך כל החיים, זה חי מת. אבל להיות תפחפח זה הרבה יותר גרוע. כי לא מסופק זה לא מסתפק, רוצה לשדרג. אבל הפחפח זה אחד שהחליף, רוצה לחזור אחורה, ולא תמיד יכול. אתה רוצה לקבל החלטה בחיים, אח שלי יקר, אחותי שם למעלה? לכו תתבודדו, תתפללו, לכו לקברי צדיקים, תבקשו עצה. לא לבבות, לקברי צדיקים, להגיד ריבונו של עולם, זכות הצדיק הזה פה, זכות הבבא סאלי, זכות רבי שמעון בר יוחאי, זכות רבי נחמן מברסלב, שאבא תן לי סימן, תן לי עצה שאני לא אצטער בה. כמה אנשים לפני החתונה אמרו אני אתחתן, אני אבטל, אני אתחתן, אני אבטל, אני אתחתן, אני אבטל, זה ודאי שהוא יבטל. זה עבודה עצמית. לכן הרבה שואלים שאיוש, למה החרדים הולכים שחור לבן? כדי לעבוד על הסיפוק וההסתפקות העצמית. כי אדם שפותח את הארון כל יום ומוציא חולצה חדשה ועוד חדשה ועוד חדשה, הוא לא רוצה שיראו אותו עם הקודמת שהוא אתמול היה. ועוד חדשה ועוד חדשה ועוד חדשה ועוד חולצה ועוד חולצה, הוא תמיד צריך להחליף את מלאי החולצות שלו. ותמיד להשתדרג בחברה ובצבע, והוא כל יום משתנה. אבל אחד שנכנס לארון בעצימת עיניים, הוא יודע מה הוא מוציא, זה חולצה לבנה. איפה הוא לא ייגע, זה מכנס שחור. זה עבודה על ההסתפקות, על הנפש, על להיות מסופק לעצמי. מי יותר מסופק? אחד שנהנה מהנעל שלו 10 שנים? עזוב שהוא מחליף אותה כי היא השתפשפה. אבל אותו דגם. או אחד שכל יום מחפש דגם חדש, עם צורה חדשה. מי יותר מסופק? עם זאת, שעשר שנים, אותה צורה. קהל קדוש, אני מקווה שאחרי השיעור הזה אנשים יהיו פחות מתוסכלים. שאחרי השיעור הזה פחות נעשה לעצמנו רע בחיים. לדעת
לא ללכת על חוסר ברירה. לא לקנות רכב או להתחתן עם אישה כי אין לי ברירה. אוי ואבוי, זה טעות. תזכרו. אני אוהב אתכם. להתחתן עם אישה כי אין לי ברירה, כי אני כבר בן 40, אתה תהיה גירוש בגיל 41. לקנות אוטו כי אני כבר בלי אוטו, נוסע במוניות או באוטובוסים, אין לי ברירה. דע לך, אתה תיסע באוטו עם רמה כל חייך, כל השנה. כל דבר בחיים, תהיה סגור עליו, נעול עליו, בטוח בו, תפוס אותו, תחזיק בו, קח אותו. אתה תהיה מאושר ממנו. נכנס לחנות נעליים? מיליון סוגים. עד שאין משהו מוצא חן בעיניך באמת, אל תקנה כי אין ברירה, כי כולם קונים. לא. תמצא את מה שמתאים לך ואתה אוהב, לא מה שאוהבים אחרים. שאלה איפה קונים נעליים? תדעו לכם, זה חשוב. זה חשוב. ירוחם, זה חשוב. זה מאוד חשוב. וזה הכי חשוב. יש לי אבא שיהיה בריא, הולך עם אותו נעליים כבר 8-9 שנים. ניו בלנס. אתה אומר לו, אבא, תביא חדש. הוא אומר, תביא חדש, אבל אותו דגם. עם האוטו שאתה נוסע 4 שנים, 5 שנים. אם לא משכנעים אותו, הוא לא מחליף. טוב לי, זה מה שיש לי. אחד כזה, שים אותו איפה שלא תשים אותו. נוח לו, כיף לו, מסופק מהחיים. בוא למסעדה, לא. יש טיפת לחם, אשתי הכינה לי, אמא שלי, אמא שלך הכינה לאכול, אמא ברוך, אני, מספיק לי. יש אנשים, קח אותו למסעדה ועוד מסעדה ועוד מסעדה, כל פעם הוא בא בית אחרי המסעדה, שם 2,000, הוא פותח את הארון, מחפש קרקרים. לא מסופק, לא סביר. אני מכיר בן אדם, שעה 12 וחצי בצהריים, רבנו, 12 וחצי בצהריים. פקל 60 שנה, מגיל 10, היום בן 70. הוא אוכל פלאפל ברזילאי בחדרה, 12 וחצי. פיטה, טחינה, מנגב, הולך. אתה אומר לו מה, 15 שקל פיטה עם טרופית, עד היום שותה בטרופית עם קש צהוב. הביאו לו פעם קש עווה, אמר לו, לא, לא, זה לא. קש דק צהוב. כי אתה יודע, אתה נותן ביס, חלס. ביס, חלס. בול. יעני ביס, הופ. איך שאתה גומר את הביס האחרון, יש לך שלוק האחרון בטרופית. ואתה אומר לו, ואיך? שתבח הבורא. ההוא ממול הולך לשוארמה, מזמין סטייק 300 גרם, 179 שקל, מלצרית זה, זה, משלם 500. אתה אומר לו, איך היה? וואלה, ככה, בסדר. בסדר, אני, וואלה, אני עוד רעב. אולי נקנה איזה גומי גם, חמצורצים. והוא 15 שקל פיתה עם טרופית, אומר לך, שתבח שמול עד, עד הערב אני מסופק. מי יותר מאושר? ההפוך ממוש המתוסכל. ירוחם, ירחם השם עלינו, ועל כל ישראל ונאמר אמן. קהל קדוש, השיעור הזה כולו היה מוקדש לנשמת. פרחה בת אסתר אזולאי, מסעוד בן אליס סוויסה, אמיר בן אלינור קליינר, ולרפואה שלמה של יהודית בת מסעודה בת טיטו ניסים, בן תמר אל קיים, והמקום, באמת פה זה המקום להודות למנהל אגף תרבות מר חיים נבון, רכז תרבות תורני דוד אזולאי, ולהצלחת ראש המועצה טל בת זוהרה זהבה אוחנה. אני רוצה באמת באמת פה להודות ל... שלי סוויסה, וכל מי שצריך להודות להם. אני רוצה להודות לרבי דוד, אני רוצה להודות לכולכם שהייתם, ששמעתם אותי, שנשארתם, שבעזרת השם אחרי השיעור הזה שדרשנו פה, נצא מסופקים. לא נהיה יותר מתוסכלים. נהיה עם עושר בכל צעד שבחרנו מהחיים. הקדוש ברוך הוא יברך אותנו בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן. קהל קדוש, מודה לכם למזמיני הערב, למארגני ותורמי הערב. שכל הברכות שבתורה יתקיימו בכם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר קדיש.